מפגשים בין אנשים הם סכנת חיים. יישארו בבית. יוצאים מהבית רק במקרים חיוניים, או לעבודה המוגדרת חיונית. חובה לעטות מסכת פה ואף בכל זמן מחוץ לבית. תפקיד המסכה הוא למנוע מנתזים טיפתיים לצאת מהפה או מהאף, וגם למנוע מנתזים של אחרים להגיע אל כלי הנשימה שלנו. המסכה היא אמצעי חשוב נוסף למניעת הידבקות. אם אין בהישג ידכם מסכה, אפשר להכין מסכה בבית מבד ושתי גומיות לשיער או שרוך. קפלו את הבד למרכז. השחילו גומיות בצידי הבד, קפלו על ציר הגומיות, הכניסו קצה אחד לקצה השני, והניחו מאחורי האוזניים. חשוב שהמסכה תהיה צמודה לפה ולאף, אין להשתמש בבגדים או במגבות. זכרו, שימוש במסכה אינו משנה את ההנחיות להישאר בבית, לשמור על מרחק ולשמור על היגיינה. נשארים בבית, נשארים בחיים. יחד ננצח את נגיף קורונה.